הבאת אותי עכשיו להצחיק אותם, זה יהיה קשה להצחיק אתם עכשיו. לא, זה יהיה קשה, זה כסף פה לבוא לאורגיה ולהיות אחרי מישהו שחור. מה אני יכול לתרום עכשיו? מה אני יכול לעזור לך, גברת? מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה לדבר? בואי נשחק לך בשר, מה אתה רוצה? בואי קקי, מה? שני צבע ללבן. סיפור אמיתי, זה קרה לי, הייתי באורגיה עם מישהו שחור. אתה מכיר את זה שאתה באורגיה, אחי? טוב, היית מוכר לי מאיפשהו. עושה רגע ככה? הייתי באורגיה פה בארצות הברית עם מישהו שחור, והוא היה לפניי עם הבחורה. הרגשתי כאילו אני בסופר. אתה מכיר את זה שאתה בסופר, בקופה, ויש לפניך מישהו עם מלא דברים?